פה אני מרגיש בסדר, אני חושב שהקהילה היהודית בסך הכל מרגישה פה בסדר, אנחנו, אני לא צריך לפחד להיות יהודי פה, אני מסתובב ברחובות, לא נתקל במקרים אנטישמיים, שומעים בכל העולם תמיד שקוראים פה, קוראים שם, פה אני לפחות לא מרגיש את זה, אין לנו פה עם מה שנקרא עם המדיניות, כל מה שקשור ל... ממשלה, כל התפסים שצריך להגיש אם רוצים להיות לגור פה בצורה חוקית, הכל בצורה מסודרת, אתה צריך להגיש כל מה שאתה צריך להגיש. לא נתקלתי באפליות נגד יהודים, מה שנקרא, שרוצים להגר פה לוינה. אם הם עומדים בסטנדרטים שצריכים לעמוד, הם יקבלו מה שהם צריכים. ברוך השם יש לנו פה אוכל כשר, סופרמרקטים, חנויות, בשר, חלב, כל מה שאנחנו צריכים. לא נתקלים, לפחות לפי מה שאני יודע, לא נתקלים בבעיות של אוכל כשר, יש פה כל מה שיהודים צריכים, יהודים שומרי תורה ומצוות, בצורה נוחה ומה שנקרא אפשרי לכל אחד.